שלום עליכם דרוזיה, אברהם אבינו, טול שתו דיל אל ברית מילה, נדבינוס תדביית גודז'יזן. איס צ'יוו נדשנאי יצא נדל נגלבה ויירה. היסטוריה אטום, שטוף סיבישני נסטולקה עציניל, טושטו אברהם אבינו נתקוי ווזרס דיל אל ברית מילה, ויירו אילוב באלוני ממרי. יא אה קזלסא פקזלסא פסיבישני כנימו ותוי מסטה אלוני ממרי את אבריון גרי חברון ז'רקי דיין איף סיב אישני פריכודת וגסטיח כעברו מובינו. שטוב דרוגום פרישול קנימו וגסטיח וסגדה אונה ברשאי עצק נימוי דיוטי מוקקוי תא פריקה זנה פמיר לך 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 מארצך וממועלדתך ומבי סביכו עידי דבי גייסא אסטויום מסטנה דרוגום מסטה תותו נימונית שבעונית גברית מן הפסק נשלוט שנימונית שבעונית זניים פריצ'ינא פטשימו פסיבישני פרישול. בכל איתמוד רצינא אשר תלמוד, איפתום בבא מציאה. ינינא מרסקא זה בית. עתום שתו את הבל תריטי דיין פוסט לי אבריזניה. יום שלישי למילה היה. תריטי דיין פוסט לי אבריזניה כתורה אברהם אבינוס היא ביד ילל. אי כניאשנה אברהם אבינוף תקום ווזרס פוסט לי אפירציה. ניטשוסט וצביה לחקור איך הראשו. איפסיבישני פרישול פרוודבת בלנובה. пришел проведывает Авраам, посмотреть, как он поживает. Всевышний не пришел, чтобы что-то приказать, что-то рассказать, что-то попросить, просто побить рядом, побить рядом с Авраамом и его присутствие там уже помогает Аврааму чувствовать себя лучше, чувствовать себя легче. Но все мудрецы спрашивают один важный вопрос. Это понятно, что פריסוץ טוו סיביש נבובוז לאברהם, וטקוי ני פרסתו עברי מיה פמגאי טיבו. פתשומו שתקדף סיביש נסדרז'לס, הטריה ניא, ניא פרישול ופירוי דין, ניא פרישול דז'ן נפטרוי דין, פרישול ופירוי רז כנימו פרווה דווי תנטרית דין פוסלי הבריזניה. אברהם רז וניזה סלוזיל שטבס רזו פוסלי עט אבה, שטבס סיביש נפרישול כנימו, פס מטריל קקהון, צ'וסטווי ציביה, יוסקורל איבו ליצ תמול אשת אברהם, פויבו חרקטר, אוני כגדה ניאט כלדה ואית נזפתה. הדיניס סימוולה, הדיניס קאצ'סט ואברהם, כשאתה מביא דימפתורה, אברהם סיגדה דילת סיו סיוביסטרה. נאפי מיר, מידשתיים יגלבי איגלבי פרישלי אנגילי פרווה דווהי טיבו. און בלנוי, אום פוסט ליפרציה, נוסף רמם מידשתיים ויורץ אברום, אברום ביזל, שטובי ביסטרה פריניסטי מיאסה, שטובי ביסטרה פריניסטי חלב, שטובי ביסטרה פריניסטי פסיושטונד, פסיושטוניה פחדימה, דלפריום גסטי. תוז'ס, כנצון נאשי גלווה ויירה, כקדמית שטיימה, בטם בז'סטוני פריקז אברהם אבזיית יצחק, היא פריניסטי ואופקת שטווז'רטוה פרינישניה, תוז'נא פיסניה ויהא שקה עם אברום בבייקר. הפסטנא שטו אברהם פסטל רע נא אוטרם שטו בויפלניאת תושטפסיבי שנעימוס קזל. נסנבניה ראתי פוידניה אברהם וישכם אברהם בבייקר. קבריית נשם ודרצי יפתום פסחים מכאן שזריזים מקדימים למצוות. ייסטה במזניים עתום שטו Когда мы должны исполнять заповеди, надо не откладывать этой заповеди на позже, но сразу, когда есть возможность ее исполнять, сразу надо ее исполнять. И кто является для этого пример и учитель? Естественно, Авраам Авину. И тогда спрашивается вопрос. Мы же знаем о том, что Всевышний ведет его поведение с нами. Это мида кенегед мида. То, что мы стоим, то, что мы получаем. Если Авраам является символом и примером к того, что исполнение заповеди он никогда не откладывается, не откладывает на позже, добрые дела он выполняет сразу, почему же тогда Всевышний откладывает до третий день такой важный вещь, как проведывает больного, проведывает Авраама? Специально этот вопрос беспокоит нас, когда мы немножко думаем אסמיסל איספלנניה איתו איזאפא וידי כתורן עזבה יצא ביקור חולים. ביקור חולים פרווה דוד בלניך את האדני סמך וז'ניה איש איזאפא ודקש די אוטרם כקדם איזו ורשיים אוטרניה בלגסלווניה מפסיד שתיים מישנה איזתום פאה אטום שתו יסטו וישי כתורן נעימה את איכן אימי את צנעת סבישני עניך את בלגדת את בלגדרית בזניק ככיך אגרניצניה אידינס תכבישי את הביקור חולים את הפרבדה ואת בלניך. הספרה שוויצה פדשימו, פדשימו את התג וז'נה. כקדא יוס נדאבוק בלנועת של אבק. אם מי הדיומנה ביקור חולים פרבדה ואת איבו, גם מודרצי כקדה מפריחות עם איבו, בלנועות של אבקה עם פרבדה ועם איבו. מי זביריים און איבו כקוי תת צ'סט זבליבניה אי אוסקריה פרצס ליצניה. אום ביסטריה בולט ויז בלגדרייה תבושתו לודי פרווה דביתי בו. בלוצ'ייצה השתתני פרוסטתא קקו הייתה קרסיבי פבידניה פריטי גווגוסטיק צ'לווה קטוריסט ידידי דום עדין אמון יחבטאי תפשני. נעניה את. נחדיה הטעם לודי קטורי אספניה את איתו עיזה פבידו הנימוגות אוסקורית איבו פולני וסדר אבלני הפלודו תבושתו תלמוד יפתום נדרים רסקה זווה איתו איזווסטני מודרי צרבי עקיבא סיום איזווסן לרבי עקיבא, הניבובילי מנגה, מנגה הוא צ'יניקי, דבצת שתירי טיסית שהוא צ'יניקי, אם מסטייסטים, און בלדסטט שנא, בנימטיל נשת, בוודלית בנימניה, כעש דמולית שנא. הדין רזון הברטית בנימניה, שתועדיניס פסטייניך, סלושת אל יבואו רוק, ניה פרישו לב בית מדרש, בסלושת יבואו רוק, אימוס כזה לישתאון בלנוי וז'ניס כל קדניה, סאם איזווסן בלשוי מודרץ, איצה דקרא בי ע עד <עת> פרבליי עצה קדום וקדי ז'וויוט אתא ואוצ'יניק, לז'ית בלנוי, היא רבי עקיבא סם פדמיטל פאלי, היא אסוויזיל קומנטה, נליל נווי סווי ז'יוודי, היא עטה תוצ'יניק, סקזל אמו רבי החייתני, רבי תמיניה דל נווי ז'יזן. אז אבירשה את תלמודי ותום נדרים את ההיסטוריה, היא גברית מכאן, סקזל רבי עקיבא, שתות שלווק, כתורניי, דיוט פרווה דבי בלני, можно читать его, что он как убийцы. Почему? Если этот человек, не дай Бог, не встанет от этой болезни, это в результате того, что мы не ходили проведовать. Если мы бы ходили к нему проведовать, мы бы могли ускорить его лечение и забрать часть от его заболевания. И теперь подумайте, если когда мы идем исполнять и заповеди, мы ускоряем полное выздоровление больного, представьте себя, когда сам Бог приходит. עונמוק ז'זע סיכון דובילי צ'ית אברהם. תקדה וחשיין שבעוני פניאטנה. אברהם סטרדאית. נדבינוסטה דיווית דייגו ג'יזן. דלית ברית מילה בריזניה את עני אליך כה. תמבול לתקדה לודי ניבלי אופתני. ניקטו נזנלת הכה הביא דאפרציה. ידע שנזנליה נברניקה ככה פמות שבעו. ככה בליכצ'ית ועוד שוסט ופוסט לעברית מילה. נתקום ווזרסט. שטובולי... שטובולי... просто и, и ожидается, чтобы Всевышний, что Авраам выполнял его приказ, пришел бы в первый день, проведывал Авраам, и его нахождение там уже помогает, и, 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 и помогает Аврааму, и его чувство становится лучше и легче. Почему же тогда Бог откладывает этого на третий день? На самом деле есть несколько, которые пытаются этого ответить. Одни из мудрецов пытаются сказать о том, что мы знаем, что תראתי דין פוסלי הבריזניה און <אח> סמי תז'ולי. סביש נכצל ופלניה את <אח> אתו איזפה ודיביקור חולים. אי אבלכצ'ית תשוסט ואברהם. אי מן הכקדה און נושדאי עצה ותם בולשט שמסתלני נהיית נתראתי דין. יסטו ז'א אטווית כתורפיש את שוותוי אורח חיים. אורח חיים פיש את התום שטוף תלמוד נפיסני רמבה מתה בפרוודית. שטוף פרווה פטרוי דין נלזח חדית פרווה דוד בלנובה. אז מוז'נה אוני חוטשיט שטו בקטותא זנאלא תום שטו בלנוי. היסלי לודי זנא את איבו, פדה איתו ניבו נסטריינייה, תום שטו לודי זנא את התום שטו בלנוי. איתו שטו נאון בז נסטריינייה, תמישאי את איבו וסדרבלניה. נו כגדאו שטריתא דאם פשול, תגדאו נאייתו שניה ברשאית בנימניה, אימו שנה איתי פרווה דבי תיבו. מתור החיים, מוש בית פאיתמו, סביבי שנה ניחא תיאל איתי דו טריתא דין. דוברסקי רבי וסוותוי קניגה לקוטי שיחות פיאטה איתום פרוודי תטוות ותא נאות נמי ניסה גלסים פה עוד שני נגיד שני פריט שינה והפעמים אנחנו גם אומרים ניק דיני נפיסנב תורה שתוזפה וידי פרוודי ואת בלניך רספס פרני אי צטולקה דלת תיג'ולי בלני לודי דאז'ה כגדה לודי נת תיג'ולי בלני תוז'ה יסדה פרוודי פרוודי ואת בלניך יפת שמושת בימים וסקזל, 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 אבסניאי את רבא עוד שין עוד שין הסנב נוי ויש כתורי את הסנובה ניטולקה ותנשניה איספנניה אתו איזפה וידי נו ותנשניה איספנניה לובו איזפה וידי. סיבישני ניחא דילק אברהם נין נפר ודין איני נפתר ודין פופרסת רי פריט שינה אברהם את אבה ניחתיאל אברהם ניחתיאל שלו את הבולת נפר ודין היא אברהם ניחתיאל שלו את הבולת נפתר ודין כמו שנספרסית שטורז ואברהם חצי על סטרדת, אברהם איזברלסי באסטרדניה ואוברהם יחקדאון מוגטה ואקונומית? פתשימו של אברהם, פתשימו של אברהם, ניחא אצלו שטוויפסי ושני פרישו לנפיר ודין, היא איזה אדנוי סיכון אקונומי לא תניבו את אפסיה אסטרדניה, וילג'ל באיווסרה הזו. אבי שניאי את רבב לקוטי שיחות, אף פיית עיתום תקויה סנבנוי ויש. מפציע חתים, שטוויפסי עבודית ביסטרה, ק ‫שטוב אפסיבישני דילנם קקוי תצ'ודה, ‫אפסיו ויליד של ביסטרה את העברית מילה, ‫אפסיו בודית לחקו איך הראשו. ‫נו אברהם מתה וניח אצל וזנא איתי פתשימו. ‫אי תניה פראביל ניפוץ לוז'ניה אפסיבישנמו, ‫שיטה על אברהם אית שיטה אי תורה. ‫כגדה אפסיבישני דלנה מתו איזה פבידו דילית ברית מילה. ‫אי כגדה מיסה גלסנה איו איספניאנט. ‫מזניים שטו את עני לחקו. ‫מזניים שטו את הדאז'ה בולנה. היא נגדה את הבולית עוד שימבולה, תמבולין לטרת הידין. נומי סזנת אלנקט המועד יום, פתשימו. מחצים שביעה זה ואת סיביאה, היא שביעה זה ואת נעשה אתיילה, סג'לניה וסבישנרו. מחצים שביעה זה ואת סיביאה, היא שביעה זה ואת נעשה אתיילה, סבורגם. היא עתה ידיעות, היא נגדה צ'יריז ג'רטווה. מז'רטווה היא משתתה עוד סיביא. מז'רטווה היא מתי טריד ניאסטרדניה. יטול כת שיריז איתה ומפולנטיסא ידיניה עם סיביא היא התחתית על אברהם. אברהם זנן לו שטרון סיטשס דיות פרימייר דלמיליוני עברי ואפסיך פקלניה כך נדו אספלניה את אתו איזה יש לי יסלילותי עיבודות שדת ברית מילה אספלניה טולקה ולשבני אספוסה. שטרון נידי בוג נקטון עיבוד אסטרדה. תפסיופה ידיעות ליככו היא פרוסטה, דגדה ניקטובין נדיל אלתו איזה פא וידי. פקזלנם אברהם פרימייר שתוקקדם מחצים שביעה זבת, שביעה סף, סביש נבו, מייספלניאי אם זאפה ודאטורה, ניה ציריז, ניקקוי, וקרשון נהי דרוגה. מיידיום וסדלי ניפוט, יסלינדה רד יטה ונמלוש כסטרדת, מי בריומת ונשיא ביעה סרד אסתיו. יפעטמוס הדירז'ל, אברהם פריאסט, סביש נבו כנימו, דות רטא עדן. שתובה פרייטי וספוט הבריזניה. פרוידן, סטרוידן, איסטרדן ינט רטא עדן. тогда на третий день можно уже прийти праведный. И, кстати, написано, Раши проводит, что даже ангел, который Всевышний прислал, вылечит Авраам на третий день, это не было волшебное лечение, это не было чудесное лечение, это было обычное природное лечение, как лечится каждый человек, который делает бритмила. И это очень основной вещь в исполнении заповеди. Когда можно ценить наши заповеди, это когда мы их исполняем. Если Бог делает чудо, которое позволяет нам исполнять эти заповеди, тогда, извините меня, это не мы исполняли эти заповеди, это Он исполнял эти заповеди. Заповеди должны исполнять мы. И когда мы исполняем эти заповеди любой ценой, тогда именно мы связываем себя со Всевышним и выполняем Его, его, его задания и Его митцва. И вот по этой причине Авраам откладывал заповеди Всевышнего на третий день. И поэтому, друзья, мы не должны, не дай Бог, искать страдания. Мы ищем себя только хорошей, радостной, легкой жизни. Но когда надо исполнять заповеди, никаких скидков, никаких сокращенных дорог, исполнять заповеди по полной программе. И когда мы исполняем заповеди по полной программе, мы заслуживаем оценка Всевышнего к нам тоже по полной программе. Шаббат шалом.